אדיר, אני הולך איתך סעיף סעיף. הצעדים של משרד הבריאות למלחמה בזן דלתא, מחוסנים שיחשפו לזן החדש ייכנסו לבידוד, הורים שילדיהם יפרו בידוד יקבלו קנס, הטסים יחתמו על התחייבות לא להגיע למדינות אסורות. זה פרקטי הדבר הזה? תראה, אתמול בערב פרופסור חזי לוי, מנכ"ל משרד הבריאות, חתם על צו שעל פניו הוא בעיקר להגן משפטית מצב שאנחנו מכירים אותו, אבל אנחנו מדברים כמובן על התנאים החריגים שבהם גם מבודדים ומחלימים יכולים להיכנס לבידוד. זה לא קרה כמעט עד עכשיו, למעט אירוע בית שאן שאתם זוכרים. ובעצם יש פה איזושהי תשתית משפטית למצב שבו הרבה מחוסנים ומחלימים יחשפו לחולים מאומתים בחשד לזן ההודי. אז עכשיו משרד הבריאות בעצם עושה לעצמו את אותה תשתית, כדי לחסן לבידור. איך עכשיו מגלים שנחשפתי לזן ההודי, ולא נחשפתי לזן הבריטי? אז שתי בדיקות PCR יכולות לתת אינדיקציה, זה נכון שתוצאה סופית, פרופסור אדר, תקן אותי אם אני טועה, תוצאה סופית היא רק אחרי ריצוף של 10 ימים, ואז הבידוד הוא מיותר. אבל תוצאת PCR של הבחור שנחשפתי אליו, זאת אומרת, נכון. אני נחשפתי למישהו, עכשיו צריך לבדוק אותו פעמיים, ואז לעדכן אותי שהוא בזן ההודי ואני צריך להיכנס לבידוד. כמה זמן זה לוקח? זה לוקח כמה ימים, והתוצאה הסופית היא בהחלט מייתרת את העניין הזה, אבל יכול להיות, גם ראינו בבנימינה וגם במודיעין, היה חשד מיידי די ראשוני. בוא נגיד את זה ככה, בוא נחדד את זה. יכול להיות שבעוד כמה ימים כבר יכריזו שזה הזן השולט בארץ, ואז ברגע שיעשו את זה, כל חשיפה תביא ל... אבל גם של מחוסנים, חשיפה של... אני מחוסן, אם עכשיו פעמיים, לצורך העניין, ההנחה כרגע שאני חסין לזן. כן. אז אם נחשפתי עכשיו לבן אדם שחלה, אז מה, אני אכנס לבידוד? זו נקודה מצוינת מה שאת אומרת, כי זה העניין. כרגע, כמו שזה נראה, אין לתקנה הזו המון משמעות בנקודת הזמן הנוכחית. אבל. במידה וההתפשטות של אותו וריאנט הודי, דלתא, שאנחנו חוששים ממנו, כן. תתפשט, אז יותר מחוסנים ומחלימים יכולים להיכנס לבידוד. בוא נדבר אז, אם זה באמת הזן השולט בארץ. כי צריך להגיד, לא עד לפני כמה ימים היו 4-5 מקרים בארץ. כלומר, מספר החולים הפעילים בארץ עד לא מזמן היה אפסי. עכשיו הוא כבר קצת עלה משמעותית, ורק כנראה כתוצאה מהזן ההודי. אז אפשר לומר שהזן ההודי השולט בארץ, לא? זה מתמטיקה הכי בסיסית שאפשר לעשות. ככה זה נראה, תראי, כל אחד כמובן קשה מאוד לשים את היד על הנתונים הללו, כי אנחנו לא יודעים, אנחנו לא יודעים באמת כמה אנשים הזן ההודי נמצאים בישראל. הערכה היא כמחצית לפחות. לא, השאלה היא, הרי ההתפרצויות כרגע העיקריות הן במודיעין ובנימינה, ושם זה הזן ההודי. אין תוצאה סופית של הריצוף הגנטי, אני מעריך שזאת תהיה התוצאה, אבל החשד המאוד מאוד משמעותי זה... אני רוצה לקחת לך לסעיף הבא שפרסמת, הורים שילדיהם יפרו בידוד יקבלו קנס. אז כמובן, אנחנו רואים שקודם כל דברים קורים, ואז משרד הבריאות מגיב, ולא הפוך. אנחנו מדברים כמובן על איזושהי תגובה למה שקרה במודיעין, אותה משפחה שחזרה מחול והילדה לא נכנסה לבידוד. יש פה איזשהו, צריך להגיד, הדבר הזה אמנם בצו, זה צריך עוד לעבור תהליך. אבל אי אפשר לעקוף את זה, אדיר. אנשים עוד רגע יטוסו פה, המוני אנשים לחול קיץ, יחזרו. אתה לא באמת יכול לחזור לתפוס כל ילד, אם הוא יצא מהבית, אם הוא הלך למכולת, אם הוא קפץ לחבר. אי אפשר לעקוב אחרי זה בכלל. קשה מאוד לעקוב אחרי זה. אלא אם מוצמידים. נכון, קשה מאוד לעקוב אחרי זה, ואנחנו באמת יודעים שהערכה, גם קשה מאוד לדעת את הנתון הזה, הערכה היא שכ-30% בלבד מקפידים על הבידוד, ואנחנו רואים מה קורה... אבל יכול להיות שעכשיו אחרי המקרים האלה בבנימין ובמודיעין, הדברים ישתנו במיוחד אם יהיו באמת סנקציות. זאת אומרת, אנחנו שומעים... על זה את לא יכולה לתפוס אותם. מה אתה אומרים? בית של אנשים שחזרו? לא, אבל יש מקרה הרתעה, יש מקרה הרתעה, כמו המקרה הזה של בנימין אבל המקרה של מודיעין. זה לא מרתיע אף אחד, אנשים כל... התהליך. דיברתי מקודם. יש חוק לצמידים. זה עדיין אפילו לא נראה בתוקף. ברגע שבן אדם יצא מנתב"ג בלי צמיד שמעקן אותו, אין שום דרך, אלא אם יעבור שוטר בית וידפוק בדלת. זה מה שהיה מתחיל, זה מה שהיה יתרה מכך, כל ההתפרצויות שאתם רואים עכשיו, כל ההתפרצויות, זה בגלל אנשים שלא שמרו על בידוד. כן. נקודה. עכשיו אדיר, עוד שאלה. הסיפור של לטוס למדינות אסורות. שאלתי על זה גם אתמול את חזי לוי. הוא אומר, תראו, בסוף זה האחריות של האזרחים. אבל שאני פותח את לוח הטיסות בנתב"ג, ואני רואה טיסה לרוסיה. מה אני צריך לעשות? אני צריך עכשיו להגיד, רגע, אסור לי לטוס לרוסיה, אז אני לא אעלה לטיסה הזאת. לא היה יותר קל לבטל את הטיסות לרוסיה? שוקו, אתה יודע שרוסיה לא אדומה. שזה החלטה פוליטית, דרך אגב. לא רפואית. לא, הטיסות לרוסיה אסורות. היא לא אדומה.
לא, לא, היא ברמת הסיכון המרבית, אסור לטוס אליה. אני, תראה, זה שאלה מצוינת, אני אסביר לך גם למה. כי אנחנו לפני, בימים האחרונים דיברתי עם כמה אנשים שאומרים, צד אחד הופעלו עלינו לחצים, להסיר את רוסיה מרשימת המדינות באיסור המרבי בעצם. ומצד שני, יש חשיבות לקו, גם ברמה הדיפלומטית, אותנו זה פחות מעניין, אבל גם ליכולת לנטר בעצם את תנועת הנוסעים לרוסיה. בעצם אתה משאיר את הקו פתוח, יש לך יותר שליטה על כמה אנשים טסים לרוסיה, לעומת, אם אתה סוגר את הקו, אנשים מגיעים דרך קונקשן, אתה לא יודע כמה הגיעו וכמה חזרו משם. אבל עכשיו, רגע, אבל עכשיו בעצם אני לא אטוס בטיסה לרוסיה, כי אני חכם, אני אחפש לי איזה קונקשן, והם אומרים לי, יחתמו על התחייבות. זאת אומרת, מה, יבדקו לי את הדרכון בחזור, לראות איפה הייתי? זו הכוונה. הכוונה היא גם בהלוך שיהיה איזשהו טופס מקוון, שבעצם כל הטסים יצטרכו למלא אותו, בעצם לכתוב שאין להם כוונה להגיע לאחת מהמדינות האסורות, אחת משש המדינות, ובחזור הכוונה היא, ולא כל כך ברור איך זה לא קרה עד עכשיו, לבדוק רנדומלית חותמות בדרכונים של אנשים, כדי לראות שאין חותמת יציאה מהיעד האסור. בוא נדבר קצת על חיסונים לפני שאנחנו ממשיכים הלאה. אתמול בנט מתריע שהחיסונים החיסונים שיש לנו כבר, התוקף שלהם עומד לפוג, ומתחילות כבר סוג של קונספירציות, שבגלל זה יש עכשיו לחץ לחסן בני 12 עד 15, עד 16, שקצת מפריזים בהתפרצות הזאת, כדי שהחיסונים לא ילכו לפח. מה אומרים במשרד הבריאות? הקונספירציה, אני שומע את זה, אבל ההתפרצויות הן אמיתיות. לא המציאו את ההתפרצויות, כלומר, יש התפרצות משמעותית בבנימינה ומודיעין, זו המציאות. אנחנו יודעים שנעשים מאמצים להקדים אולי חלק מהמשלוחים של פייזר, ולנסות אולי לגשר על הפער בין מה שעשוי לקרות כרגע, אבל זה להערכתי פתיר בחודש אוגוסט, אולי מחסור נקודתי בחיסונים. מישהו כבר הרים טלפון לבורלה? אני מעריך שכן, אבל אני לא יכול להגיד את זה בוודאות. אולי יורא אופוזיציה. יכול להיות. יביא חיסונים רק לאופוזיציה. עכשיו, לא. אני לא יכול להגיד דבר כזה בוודאות, אבל יש איזשהו אולי חשש ראשוני לאיזשהו פער או מחסור נקודתי במנות בחודש, באזור חודש אוגוסט. תגיד, הסיפור גם של התו הירוק, אני רוצה לשאול אותך עוד שנייה, אנחנו נדבר גם עם פרופסור צחי גרוסמן, שהוא יו"ר איגוד רופאי הילדים בישראל, לשאול אותו על החיסונים של הילדים, אבל מילה אחרונה בסיפור הזה של באמת לחסן או לא לחסן, משרד הבריאות אמר אתמול, שמעתי את חזי לוי אומר, אני ממליץ לכם לחסן, אבל אין עדיין איזו הוראה גורפת. יש החלטה... לכו לחסן עכשיו. יש החלטה של משרד הבריאות לפני משלשום, שבעצם קוראת לחסן את 12 עד 15. צריך להגיד, מדובר על שינוי בעמדת משרד הבריאות, שלפני, כשהתחיל המבצע, אמר בגדול, בגדול אנחנו מאפשרים, אבל לא ממליצים, עם משהו מאוסס כזה, זה משתנה. גם הקופות נערכים לחיסון רחב. כרגע אנחנו יודעים שהייתה איזושהי בעיה נקודתית במכבי, זה נפטר. הזמינות לחיסונים ביומיים האחרונים משתפרת בכל חלקי הארץ, ואנחנו רואים גם שיש עלייה מאוד משמעותית בביקוש לחיסונים. יכול להיות שהקריאה של ראש הממשלה בנט מאתמול על מחסור נקודתי שאולי צפוי להיות, אפילו יעלה את הביקוש עוד יותר. שאלה אחרונה לגבי שר הבריאות, אתה חש שהוא מצליח להיכנס לתפקידו בזריזות, במהירות, כי בכל זאת האיש נפל פה תוך כמה ימים חזרה להתפרצות. אני חושב שניצן הורוביץ בהתחלה שמח מאוד שהוא מקבל שולחן נקי, הוא תכנן מבחינתו להיכנס לתפקיד שקורונה היא לא על סדר היום או לא בעוצמה כזאת, ואני חושב שגם הוא, כמו כולנו, הופתע מאוד מהשבוע האחרון, הוא לגמרי חוזר עכשיו להתכנס לענייני הקורונה כמעט בלבד באופן בלעדי. זה לא מה שהוא תכנן, זה לא מה שאף אחד תכנן. יש לו תוכניות, אני חושב שחלקן בשלב זה יידחו, תידחנה.